בספר, בסיפור יונה שאנחנו קוראים ביום כיפור, יש שתי תשובות. יש תשובה של אנשי הנדווה שהם חוזרים בתשובה. יש הסיפור של יונה בעצמו, שיונה אומר לאלוקים, אני כנראה מבין יותר טוב ממך, אין הסבר אחר. אלוקים אומר לו, לך תחזיר בתשובה את נדווה, והוא אומר, עזוב, יש את עם ישראל, זה יותר חשוב וזה, ולא לקטרג על עם ישראל. הסברים מאוד יפים. אבל מה זה? לא מחשבותיי מחשבותיכם, ולא דרככם דרכי, כי גבעו שמיים מארץ, כן גבעו דרכי מדרככם, מחשבותיי ממחשבותיכם. אומר הקדוש ברוך הוא ליונה, יונה, תקשיב, נינווה עיר הבירה של אשור, אשור היא האימפריה העולמית. אם אתה מחזיר בתשובה את נינווה, אתה משפיע על כל העולם. ויונה לא מקשיב, ולא עושה, הולך בחצי כוח, לא ממשיך את הפעולה שלו, אז הם עושים תשובה, אחר כך הם חוזרים לסורם, כי יונה לא הולך בדרך השם. והתוצאה שבסוף מלכת אשור מתמלא רשע, והרשע הזה בסוף גורם חורבן לעם ישראל. אתה חושב להגן על עם ישראל? מה, אתה יותר חכם מהקדוש ברוך הוא? כי גבו שמיים מארץ, כאן גבו דרכי מדרככם, מחשבותיי ממחשבותיכם. סיפור יונה בא ללמד לנו, שאם אנחנו עושים את דבר השם באמת, מבינים שהתיקון הוא לתקן את כל העולם, לא רק לתקן את עם ישראל, בסופו של דבר עם ישראל מרוויח ולא מפסיד. נקודה למחשבה.